לפני כמה חודשים נכנסה בחורה לחנות וביקשה שאני אביא לה את הטלית הכי זולה שיש לנו בחנות. אז אמרתי לה, תשמעי, למי את צריכה את הטלית? היא אמרה, לא משנה, תביא לי משהו הכי זול שיש לך. אמרתי לה, תראי, אני לא יודע מה להביא לך, כי יש טליתות לילדים קטנים ולאנשים גבוהים, את צריכה להגיד לי למי את לוקחת. אז אמרתי, תשמע, אני מתבייש לספר לך, כמו שאתה רואה, אני לא דתייה. אבא שלי כבר המון זמן לוחץ עליי שאני אסע לאיזה רב בירושלים שיברך אותי כדי שאני אתחתן. אני לא כל כך מאמינה בדברים האלה, אבל הוא כל כך לחץ עליי שהיום נסעתי לרב. אמרתי לרב, תשמע, אני כבר בת 35, תברך אותי שאני אתחתן. אז הרב אמר לי, תשמעי, אם את רוצה להתחתן מהר, יש סגולה. תקני טלית ותשימי אצלך בארון. אני חוזרת עכשיו מהרב, אני לא רוצה להוציא הרבה כסף, כי רק סגולה, אז תביא לי משהו קטן וזול. אז היה תימני בחנות שקוראים לו צוברי, שהוא אמר לה, גברת, תראי, אם תקחי טלית קטנה, יבוא לך גם חתן קטן. הבחורה נבהלה כי הייתה גבוהה, אז היא אומרת, תשמע, אני מחפשת מישהו בגובה המתאים, מה אתה מציע לי שאני אקח? היא אומרת, תקחה מידה 60, זה מתאים למישהו נורמלי. היא אומרת לי, כמה זה עולה? אמרתי לה, 200 שקל. אמרה, אתה יודע מה, נסעתי עד ירושלים, בוא תביא לי ודי. טוב, אני מביא לה את הטלית. פתאום הטלפון מצלצל, מתקשר אחד מחולון שגם עובד בתשמישי קדושה, היינו קונים פעם ביחד. אז תוך כדי שיחה הוא אומר לי, יורם, אני כבר הרבה זמן רוצה לשאול אותך, אתה מכיר איזה מישהי שיכולה להתאים לבן שלי? יש לי בן ביישן. תגיד לי, מה, אני שטחן? אני גם לא מכיר את הבן שלו. אז אני אומר לו בצחוק, תשמע, תראה, יש פה עכשיו בחנות בחורה, שלחו אותה לקנות טלית לסגולה שתתחתן. אז הוא אומר לי, מה היא עושה? אין לי מושג, אם אתה רוצה, אני אתן לך לדבר איתה. אז הוא אומר לי, בוא נראה, אולי זה משמיים. אז אמרתי לה, תראי, יש מישהו על הקו, מחפש שידוך לבן שלו, אם את רוצה לראות אם זה מתאים לך. אז הוא אומר, תגיד, מה אתה עושה לי בושות? מה, אני ביקשתי ממך חתן? אמרתי לה, לא, אם את רוצה. אז הוא אומר לי בטלפון, תראה, אל תביך אותה, אולי לא נעים לה, תראה אם היא רוצה לשאיר את המספר טלפון, ואני אדבר איתה אחרי זה. אמרתי לה, תגידי, את רוצה לשאול את המספר טלפון? רשמה את המספר טלפון, שילמה והלכה. אחרי 4 חודשים נכנסת לחנות, אמרתי לי, שלום, מה נשמע? וזה, אמרתי לה, בסדר, מי את? אמרתי לי, תשמע, אני אז קניתי את הטלית. אמרתי לה, נו, מה קורה? אמרתי, תראה, אורי התקשר אליי, ויצאתי עם הבן שלו. אמרתי לה, נו, ומה? מוצא להזמנה לחתונה. כן, אבל היא אמרתי, תשמע, יש לי בעיה עם הטלית. אמרתי לה, למה? אמרתי, תראה, הבחור כמעט 2 מטר, הטלית קטנה עליו. אז אמרתי לה, אין בעיה, תביא לי, אני אחליף לך. אמר, לא, זה אמר הרב בארון, אני לא מוציאה. תביא לי אחת חדשה. מישהו ששמע את הסיפור, הלך פרסם את זה בעלונים של בתי הכנסת בשבת. יום ראשון אני בא לחנות, עומדת פה בחורה בחוץ. אמרתי, תגיד לי, מתי אתה פותח? אמרתי לה, 9:30, למה? אמרתי, שמע, אני אוכל ככה מ8 בבוקר. אמרתי לה, מה את צריכה? היא אומרת, תגיד, הסיפור שהתפרסם על הטלית, זה היה אצלך? אמרתי לה, כן. אז היא אומרת, תביא לי בדיוק אותו דבר. אמרתי לה, בסדר, אין בעיה. אני מביא לה את הטלית, היא משלמת לי, היא ניגשת פה לספרים, מחפשת איזה ספר. אז אני אומר לה, תגידי, אני מחפשת איזה ספר מיוחד? היא אומרת, לא, אני מחכה שהטלפון יצלצל. אמרתי לה, תראי, אני לא יודע אם זה עובד כל הזמן באותה צורה, אבל אם את רוצה, אני מכיר שטחנית אחת שגרה פה לא רחוק, והיא משדכת ללא תשלום. אז היא אמרה, בבקשה, תתקשר. התקשרנו אליה, התחילה לדבר איתה, נכנסו אנשים ולא היה לה נעים, אז היא אמרה, אני אדבר איתה אחרי זה. היא באה לי אחרי כמה זמן, היא אומרת לי, תשמע, אני מתחתנת. אמרתי, רגע, מה קורה פה? עכשיו, לפני כמה זמן נכנסה יונה, בת אשתו של כוחלני. היא אומרת לי, תשמע, אני חייב לספר לך סיפור. הבת שלי רעות לפני כמה זמן נכנסה לחנות ואמרה, אני רוצה להתחתן. אמרתי לה, אז מה זה קשור אליי? אני כבר נשוי. אמרה לי, לא, קראתי את הסיפור של הטלית, תביא לי גם. אני אומר לה, איזה טלית את רוצה? אז היא אומרת, למה? מה יש לך? אז תראי, יש עם פסים לבנים שבדרך כלל לוקחים הספרדים, יש פסים שחורים של האשכנזים לוקחים, יש את הכחולים של המרוקאים ויש את השחורים האהבים של התימנים. אז היא אומרת לי, אני מחפש את האשכנזי, תביא לי מפס של האשכנזים. אמרתי לה, בסדר, אין בעיה, ואיזה גודל? היא אומרת לי, אני מחפשת מישהו 1.70 מטר. ואני אומר בראש, שחושבת שאני מוציא לה את החתן מהמדף. כי היא אומרת, תעטוף לי את זה שאני לא אגיע הביתה, שאלו אותי מה קניתי טלית. אז אמא שלו אומרת, תראה, אתה לא תאמין. עומדת להתחתן עם בחור אשכנזי בגובה 1.70 מטר, מהישיבת הסדר בבית אל. אבל היא אומרת, תראה, יש לי איזה בעיה, כי אחותה גם קנתה טלית, אבל אצלה שום דבר לא זז. אני אומר, רגע, איפה היא קנתה? היא אומרת לי, בבית חב"ד בחולון. אמרתי לה, אז מה את רוצה ממני? עכשיו, לא מזמן התקשרה אליי מישהי, אחרי שהסיפור פורסם בערוץ 7 ובהידברות באתר שלהם, והיא אומרת לי, תשמע, קראתי את הסיפור, אני כבר בת 45, עשיתי כבר את כל הסגולות בשביל להתחתן, הייתי בעמוקה ושילמתי לרבנים, וקראתי את נשמת כל חי ואת התיקון הכללי, שום דבר לא עזר לי, טלית עוד לא קניתי, אני מוכנה לבוא לקנות, רק תבטיח לי שזה יעבוד. אמרתי, תראי, מה, אני יכול להבטיח לך? אני בסך הכל מוכר, אבל אם את רוצה, אני אפקסס לך את הרשימה של השטחניות שיש לנו, ותנסי. אבל אני אומרת לי, תשמע, אני מחפשת מישהו מיוחד, בדרך כלל הוא לא מגיע לשטחניות. מה את מחפשת? היא אומרת, קודם כל אני צריכה שהוא יהיה או רופא או עורך דין, ושיהיה בגובה כזה, והביאה לי רשימה איזה 15 דקות של הדרישות שלה מהחתן. אמרתי, תשמעי, כזה דבר צריכה לפחות 5 טליתות. עכשיו יש איזה אחת שעושה הפרשות חלה פה. כל מקום שהיא הולכת לעשות הפרשת חלה, אומרת, מי פה עוד לא התחתנה? שתקנה טלית, אבל רק אצל יורם.
אמרתי, אני צריך לתת לה אחוזים, לא נעים, כל שבוע היא שולחת. שבוע שעבר הגיעו 2 מנתניה, נכנסו בטעות לחנות השנייה, אומרים לו, איפה יורם? אומרים, הוא לא נמצא, אבל תגידו, אני אתן לכם מה שאתם צריכים. לא, לא, הרבנית אמרה שיורם צריך לתת לנו. אז מישהו אמר לה, לכי יותר למטה וזה. בקיצור, הם באו, אמרו לי, אתה יורם? אמרתי לה, כן. אני אומרת, אני רוצה טלית, אני רוצה להתחתן, הרבנית שלחה אותנו, גאולה. זה היה מה, הבאתי לה את הטלית, אמרתי לה, יהי רצון שתתחתני השנה וזה. אז היה פה אחד שקונה כיפה, אמר לה, תראי, אם לא אכפת לך, אני יכול להציע לך את אחי. אז אמרת, רגע, עוד לא שילמתי, כבר זה עובד? אז הם לקחו פרטים ונראה מה יצא, בעזרת השם. שאלה, עכשיו תביא לי טלית ואני אתחתן.